האם אי פעם צפיתם בשמי הלילה מלאי הכוכבים, כשפתאום נקודה בהירה גלשה לשדה הראייה, אם היא לא יבבה? היה לכם את הכבוד המובחן לראות את אחד משיתופי הפעולה הגדולים ביותר של האנושות בעיניכם, תחנת החלל הבינלאומית. בערך בגודל של בית בין 6 חדרי שינה, ושוקלת יותר מ-320 מכוניות. תחנת החלל הבינלאומית כל כך גדולה, שאף טיל יחיד לא היה מסוגל לשגר אותה למסלול. במקום, היא הורכבה חלק אחרי חלק בעודה טסה בחלל במהירות של 28,000 קילומטרים בשעה, מקיפה את כדור הארץ כל 90 דקות. הכל התחיל כש-16 מדינות חתמו על הסכם תחנת החלל הבינלאומית, שהניח את הבסיס לתרומה הצפויה של כל שותפה בתחנה, ממודולים ותחזוקה לשיתוף מידע ומימון. בהערכה של 100 מיליארד דולר אמריקאים, תחנת החלל הבינלאומית תהיה העצם הכי יקר שנבנה אי פעם. כל העולם צפה כשטיל רוסי שיגר את המודול הראשון של ה-ISS לחלל. זריה, שמשמעה זריחה, הייתה מצוידת בשני לוחות סולריים ומערכת הנאה שהייתה לה משימה חשובה בלשמור על התחנה הצעירה מלהתרסק לכדור הארץ על ידי הישארות במרחק בטוח של 400 קילומטרים. מעבורת החלל הבינלאומית אנדבר הגיעה שבועיים מאוחר יותר ונשאה את יוניטי, יחידת חיבור אליה ניתן לחבר מודולים אחרים, וצוות הרכבה בינלאומי בין 6 אנשים. אז הגיעה זווזדה, שהביאה תקשורת ומגורים. מאז שהדיירים הראשונים של תחנת החלל הגיעו, היא הייתה מאוכלסת בקביעות עם יותר מ-200 מבקרים שבילו בממוצע 6 חודשים עליה. האסטרונאוטית סמנטה קריסופורטי מחזיקה את השיא בשהייה ארוכה ביותר של אישה ב-199 ימים בתחנת החלל. ב-2001 הגיעה דסטיני, הראשונה מארבעה מודולי מחקר. שם אסטרונאוטים בילו בערך 36 שעות בשבוע בביצוע ניסויים יוצאי דופן במיקרו-גבידה. לוח הזמנים שלהם דחוס באימונים, שעתיים ביום כדי להתמודד עם התנוונות שרירים, תחזוקת התחנה ותיקונים וחיבור עם משפחה או מוחות מעוררי השראה מסביב לעולם. אבל הם עדיין מוצאים זמן לקייף, עם הרבה סרטים שגרתיים ואפילו צילום סרטון המוזיקה הראשון בחלל. דסטיני גם שולטת בזרוע הרובוטית בת 7 המפרקים, קנדרם 2, שמסוגלת להניע יותר מ-100,000 קילוגרם, היא מושלמת לפריקת משלוחים חדשים ממעבורות. 2001 הייתה שנה עמוסה לתחנת החלל, עם ההוספה של קווסט, מנעול האוויר הראשי לטיולים בחוץ, ופירס, נקודת הגינה לחלליות רוסיות, כוללת קפסולות ההימלטות המוכנות תמיד, סויוז. אז, ב-1 בפברואר 2003, אחרי הספקת מודולי מחקר לתחנת החלל, מעבורת החלל קולומביה התפוצצה במהלך הכניסה מחדש, והרגה באופן טרגי את 7 האסטרונאוטים עליה. אחרי הפסקה של 4 שנים, העבודה תפסה קצב במהרה עם ההוספה של עוד האבים, מנעולי אוויר, מעגנות וקופולה תצפית לתצפיות של נוף מהמם ב-360 מעלות על העולם שלנו ומעבר. חלקים קריטיים אחרים כוללים פלטפורמות ותומכות לתמוך ברדיאטורים שמכוונים את כל החום שנוצר על ידי האלקטרוניקה של התחנה לחלל. ותאים סולריים שיעילים מספיק כדי לתת כוח ל-55 בתים. זה לקח 10 שנים ויותר מ-30 משימות, אבל לבסוף, תחנת החלל הבינלאומית הושלמה, מה שהסתנכרן עם פרישת תוכנית המעבורות החלל האמריקאיות. תחנת החלל ממשיכה לשרת כמודל מדהים לשיתוף פעולה בינלאומי. השנה, שני אנשים התחילו שהות של שנה על תחנת החלל, מה שיאפשר למדענים לחקור את ההשפעות הפיזיות והפסיכולוגיות ארוכות הטווח. מה שיוכח כשימושי למסע שאפתני בחלל, כמו מסעות למאדים. במהלך חייה למדנו כמות אדירה מבחינה מדעית, אבל גם על היכולת שלנו לעבוד יחד ולהשיג הישגים ממש יוצאי דופן. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו וישארו סקרנים.